אם זה עין, אז כל דבר שהוא פחות שורות, יש פה המון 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 זוויות של הדבר. קודם כל תלוי מה אתה מגדיר אלוהים. אתה יכול להגדיר אלוהים זה אין, אתה יכול להגדיר אלוהים זה יש, אתה יכול להגדיר אלוהים זה אין הבדל בין יש לאין. אם אלוהים אין הבדל בין יש לאין, אז אין הבדל בין חי למת. אוקיי, עכשיו אם אלוהים זה יש, עדיף חי. אם אלוהים זה אין, עדיף מת. בסדר? נניח, זה זווית אחת. עכשיו, דבר נוסף, בוא נגיד שאלוהים זה אין. עדיין, מהיבט מסוים, אין הבדל באמת לחי. גם אם נאמר שאלוהים זה אין, אין הבדל באמת לחי. למה? כי אתה יכול להגיד שמת וחי זה אותו כמות צורה, רק זה צורה אחרת. לך כרגע נראה שבלי גוף זה פחות צורה, יותר מהות. בסדר? אבל יכול להיות שהאמת היא שכשאתה מת, אתה עדיין אותו כמות צורה. אלא מה? יש צורה רוחנית שכרגע נתפסת בינך כרוחנית ויש צורה גשמית. אבל מאוד יכול להיות שמצד האמת אין הבדל שגם חי וגם מת, שתיהם זה צורות. ומההיבט הזה שניהם רחוקים וקרובים לאין או ליש באותו מידה. הבנת מה אמרתי? אותה כמות צורה, מה קרה? פעם, תראה, בתפיסה שלך כרגע נראה לך שמת זה יותר אין מחי, שהוא יש. אבל בעיקרון זה לא מחויב. יכול להיות שהאמת היא שמת וחי, שניהם יש, שתיהם צורות באותו מידה. יכול להיות. אתה כרגע משווה דבר לדבר, ואתה לא באמת יודע מה זה מת. אבל אם היית יודע מה זה מת, יכול להיות שזה גם צורה. יש צורה כזאת, יש צורה כזאת, מה זה משנה? אתן לך דוגמה. איפה אתה יותר ממשי? איפה אתה יותר רוחני? בחלום או במציאות? עכשיו, אתה יכול להגיד לי, בחלום, כי זה לא אמיתי, זה רק חלום. אבל מצד שני, כשאתה בחלום, זה ממשי לך בדיוק כמו פה. אם אומרים לך בחלום שיש עולם אחר, היית אומר, מה, זה לא ממשי בכלל. זאת אומרת שמאוד יכול להיות שגם אם התפיסה שלך פה, אתה חושב שמת, זה יותר רוחני, יותר מופשט, כמו שאתה יכול לחשוב שחלום זה יותר מופשט, אבל יכול להיות שהמת מצד עצמו, הוא חושב שזה יותר ממשי להיות מת מאשר להיות חי. אתה מבין מה אני מסביר? כן. מה הבנת? כאילו עכשיו, בתפיסה שלי, נגיד, שמת זה פחות ממשי, יותר מופשט מאשר חי. נכון. כמו לדוגמה, לתת לך דוגמה, נגיד, מחלום. מחלום. מפה נראה לך שהחלום זה סתם, זה לא קיים, זה לא אמיתי, זה דמיון. אבל כשאתה בחלום, זה אומר, זה בדיוק כמו פה, זה לא שונה בשום דבר. ולכן מאוד יכול להיות שמנקודת מבט אובייקטיבית אין הבדל באמת לחי, ולכן גם אם נאמר שאלוהים הוא יש, גם אם נאמר שאלוהים הוא אין, זה אותו דבר. הבנת? כן. ועוד היבט נוסף, שאתה שואל האם, בוא נגיד שמת זה אין, ביחס לחי שזה יש, ובוא נגיד שאלוהים זה אין, בוא נניח שאלוהים זה אין. אף על פי כן צריך לזכור שזה לא מחויב המציאות שלהיות קרוב לאלוהים זה יותר טוב. יכול להיות שלהיות קרוב לאלוהים זה יותר רע, זאת אומרת, תביא את הכוונה. נגיד שאלוהים זה אין. בוא נגיד שאלוהים זה אין המוחלט, נניח. בוא נניח שמת זה אין, באופן יחסי יותר מחי שזה יש, נניח. אבל זה עדיין לא אומר שמוות יותר טוב. כי מי אמר שלהיות קרוב לאלוהים זה טוב, אולי השלמות זה יותר רחוק מאלוהים. הבית מסוים, אל תשכח, שגם להתרחק מאלוהים זה טוב. עובדה שאלוהים הרחיק אותך ממנו, הוא ברא אותך. אלוהים ברא אותך, הוא הרחיק אותך ממנו. זאת אומרת, אלוהים, הוא יכל לקרב אותך אליו, יכל להרוג אותך, אבל אלוהים אמר, לא, אני רוצה, תתרחק ממני, תתפצל ממני, תהיה אתה מי שאתה. כך בחירה חופשית, עזוב אותי בשקט. לא, אבל אולי הוא חלק ממנו, מה זאת אומרת? לא, אני בא להגיד שהנחת היסוד בשאלה שלו, אחת ההנחות היסוד אומרת שכאילו להיות קרוב לאלוהים זה טוב. מי אמר שלהיות קרוב לאלוהים זה טוב? אולי להיות קרוב לאלוהים זה רע. אבל אולי גם הוא עכשיו חלק מאלוהים, מה? זה נכון, ביחס לתשובה הראשונה שאמרתי לו, שאם אלוהים זה הכל ואין הבדל, אז זה אותו דבר בכל מקרה. מה מהות השאלה שלך? אתה מניח שיש אלוהים. אתה מניח שאלוהים הוא או יש או אין, שהוא או רוחני או גשמי. אתה מניח שנתקרב לאלוהים זה טוב, ואתה מניח שיש הבדל בין חיים למוות. אז אתה שואל את עצמך, אם נניח שיש הבדל בין חיים למוות, ואם נניח שהמוות הוא יותר רוחני מהחיים, ואם נניח שאלוהים הוא יותר רוחני וגשמי, ואם נניח שנתקרב לאלוהים זה טוב, האם זה טוב למות? אבל זה המון הנחות יסוד. אתה מבין את הכוונה? כן, יש פה המון... תמיל. טוב. אמר לך? המשיח הגיע, זהו. פעם ראשונה. כן.
אפשריות המציאות. אני רק מנסה להראות לך כמה הנחות יסוד יש לך בשאלה הזאת. אתה עוד לא יודע מה זה מוות. אתה כבר מניח שיש יותר בין חיים למוות. אתה כבר מניח שהמוות יותר רוחני מהחיים. אתה לא יודע מה זה אלוהים. אתה מניח שיש הבדל, שאלוהים יש אצלו הבדל בין רוחני לגשמי, ואתה מניח שלהתקרב אליו זה יותר טוב. אז אם כך פני הדברים, אז מאיפה בא לי הפחד מהמוות? כי אתה לא יודע. אז איך זה קשור עכשיו מאיפה בא לך הפחד מהמוות? לא, על מה עכשיו קשור שאתה יודע? אז איך זה קשור עכשיו לפחד מהמוות בכלל? לא, כי זה... למה אני לא רוצה למות? למה אתה לא רוצה למות? כי אתה רוצה לחיות. איזו שאלה הזאת? אולי המוות זה לחיות, אבל... אבל מבחינה לוגית, יכול להיות שהמוות זה לחיות. אני עונה לו. מה האמת? מה הוא שאל בכלל? אני אסביר מה הוא שאל. הוא שאל, אם באמת לכל דבר יש הפך, אז איך יכול להיות שהוא מפחד מהמוות? תשובה, כי המוח שלך לא באמת רואה שלכל דבר יש הפך. כשאני מדבר איתך פה, אם זה נכנס למוח, אתה לא מפחד מהמוות יותר מאשר לחיות. אתה אומר, רגע, מי אמר? אולי זה בכלל יותר טוב? אולי פה אני בכלל חולם ואני רוצה להתעורר? יש עדיין ודאות שמפחידה. לא, לא. אבל אם יש לך ספק, אתה גם לא יכול לפחד. אבל יש ספק. בספק, אתה גם לא יכול לפחד. למה לא? כי על כל ספק של פחד יש לך ספק של שמחה, אז זה מקזז אחד את השני. אם יש לך ספק מוחלט, אם 50% אתה חושב שלמות יותר טוב, 50% אתה חושב שלמות רע, אז אתה לא מפחד, אז כל טיפה שאתה מפחד, אתה גם שמח. אז זה מקזז אחד את השני. כוונתי לזה שבכל מקרה יש ספק לבן אדם שיש בכלל משהו אחרי מוות, זה העניין. יש לו הרבה ספקות, אבל תקשיב עוד פעם, מהות. התשובה לשאלתך היא, מאחר שאתה לא באמת בשכל שלך רואה את ההפכים, לכן אתה מפחד מהמוות, כי נכנס לך מחשבה לא מאוזנת, שאומרת שפה החיים יותר טוב מהמוות, והפכת את החיים למחויב ואת המוות ללא רצוי, וזהו, לכן אתה מפחד. אבל אם באמת אתה תהיה במחשבה צלולה, אין לך מה לפחד מהמוות יותר מאשר מהחיים. כמו שאתה יכול לפחד מה יהיה לך מחר, אתה יכול לפחד מה יהיה לך המוות, כאילו, וזה לא שונה, מה שונה חי ממחי ומת. מה יכול להיות גרוע אחרי המוות שלא יכול להיות גרוע פה? איזה דבר גרוע יכול להיות לך אחרי המוות שלא יהיה פה? סבל יותר גדול. לא, איפה יבוא סבל יותר גדול? הסבל הוא תלוי בכלל בך, בתודעה שלך. אני אומר, פה נגיד בחיים, יש צורות חיים... טוב, אז אני אגיד לך משהו שלך, רבי נחמן אמר, אל תאמר שהשאול בית מנוס לך. אל תגיד שהקבר זה המפלט שלך, למה? הוא אומר, כי פה, אני אומר, מה הוא כתב? לא משנה נכון או לא, אבל אומר, מה הזווית שהוא כתב? הוא אומר כזה דבר, כי פה, שמשהו מציק לך, אתה יכול ללכת לקרוא ספר, אתה יכול פה, יכול לשם, הוא אומר, אבל שמה... אין לך לאיפה ללכת. כאילו, הוא אומר, והוא אומר, הבאים התולעים, הוא אומר, מה הוא כתב? לא משנה, נכון, לא. אני מסביר פה, הוא אומר, באים התולעים, והם אוכלים אותך וזה, ואין לך, כאילו, אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נחשוב על העבודה, וכאילו, זהו, אין לך מה לחשוב. אתה כאילו צריך להרגיש כל הקיצה, כל דקירה, כל דבר. אבל זה מההנחה שאתה זה הגוף שלך. אבל פעם, אבל מה האמת האמיתית? או מה יותר אמת מזה? לא, ומה יותר אמת מזה? מה שמציג לך בסופו של דבר, זה לא הקיצה, נגיד שאת עולה, את עוקצת אותך, זה גם כן לא יכול להיות לך נזק גדול. למה? כי אם אתה לא יכול לסבול את זה, אתה לא תהיה קיים. ואם אתה יכול לסבול את זה, אתה תתרגל לזה. אבל המהות של הדבר היא שהסבל, אם נגיד עכשיו עכבר אוכל אותך, לדוגמה, יש כאב פיזי, בסדר? כמו נגיד שלזה כואב לו שאני מרביץ לו, אבל יש, אבל הצער הוא לא מהכאב הפיזי, הצער הוא מהכאב הנפשי. יש לך כאילו כאב נפשי שזה קורה לך. סוג של השפלה, חוסר אונים, זה נגד רצוני, כל הסיפורים האלה. ומההיבט הזה, זה לא משנה אם אתה חי או מת, כי זה אותו דבר בדיוק. גם אחר יכולה להיות מציאות שאתה תרגיש הכי רע בעולם, זה כאילו זה לא קשור לך או מת בכלל. אבל הפחד הוא אמיתי, הוא מאיבוד תודעה. לא מזה ולא מזה. הפחד הוא אף פעם לא מימוד את הודעה. הפחד הוא מזה שאתה חושב שיקרה משהו... עכשיו אני לא משנה... רגע, אתה שאלת את השאלה? אני פותח לך את התשובה. לא, אני רוצה להרחיק. אני כבר נותח לך את התשובה, זה לא משנה. למה אתה מפחד לאבד את התודעה? כי אתה לא רוצה לאבד את התודעה. נכון. אז מי בסוף סובל? הרצון. לא, יש הנחה מסוימת שאחרי המוות אולי תאבד את התודעה. אז מה אכפת לך לאבד את התודעה? לא, אז מבחינה זאת אתה לא יכול להגיד... אתה לא יכול לסבול יותר מהיום. אתה יודע כמה אנשים, אם היו חושבים שאחרי המוות מאבדים את התודעה, היו מתאבדים עכשיו? למה?
יש מלא אנשים שרוצים לאבד את התודעה. למה לאבד תודעה? טוב, אנחנו נקליט אותך. אחר כך שאתה תדבר, תגיד, אני רוצה לאבד את הודעה, אני אגיד לך למה. מה זה למה? מה, חסר סיבות? מה, התודעה הזאת היא כל כך עושה רק טוב? זה לא משנה טוב או רע, אבל עדיין אתה על הגלגל הזה של תודעה, שפעם יהיה טוב, פעם יהיה רע. טוב, אתה רוצה שנפתח את זה עכשיו? כן. לא רוצה. טוב, מה איתך? אני רוצה לראות אם אני הבנתי נכון. אתה אומר לי... שמצד השכל הטהור שלי, אין לי, אם אני נאמן לשכל הטהור שלי, אני לא צריך להעדיף את החיים על פני המוות. אמת, מצד השכל הטהור שלך, אתה לא צריך להעדיף שום דבר על שום דבר. מצד השכל עוד יותר טהור, אתה אפילו לא מבין את מה שאמרתי, כי אין הבדל בין דבר לדבר. זאת האמת, מה אתה רוצה? כן, רגע, שנייה, עכשיו אני עכשיו על זה רוצה לשאול, אז אני מבחינתי, למה אני צריך לצמד? מה יותר נכון? מה יותר נכון לי? מה יותר אמיתי לי? מה יותר נכון ביחס למה? איפה אתה רוצה להגיע? ביחס למוות. לא, אל תמות. אם המוות מציק לך... אם המוות מציק לך... אז תצמד לזה שאין הבדל. אם המוות לא מציק לך, אז תצמד לזה שיותר טוב לחיות. למה? כי כרגע אתה חי. זה הכל. אתה משחק משחק. תראה, בני אדם מנסים לא למות, נכון? באופן נכנסים לזה. אבל זה אחד הדברים הכי מטופשים בעולם, כי זה הדבר שאתה הכי בטוח שיקרה לך בסוף. כאילו זה כמו שמישהו אומרים לו, תקשיב, אתה מראש הולך להפסיד במשחק, אז מישהו מה להתאמץ? לא, לא, אני חייב לנצח, אבל אתה אומרים לך, הנה בוא נראה לך, בסוף, אתה בסוף תפסיד בכל מקרה את המשחק, מה אתה מתאמץ כל כך? כן. ליהנות מהמשחק, כמה שיותר. כן, לא, אני לא אמרתי אנשים מתאמצים ליהנות. ליהנות סבבה, אמרתי אנשים מתאמצים לא למות. על המאמץ לא למות. אז הקבלתי את זה למטאפורה שלך של משחק. זאת אומרת, אתה רוצה לחיות כמה שיותר, אם אני בכל מקרה למות, מתישהו, למה לי שזה יקרה עכשיו, אולי אני יכול לחוות עוד קצת לחיות בחיים האלה, ובסוף אני גם ככה אמות. אתה לא בא במשחק, אז בואו לא נשחק מלכתחילה. אבל אנחנו רוצים לשחק. למרות שנפסיד בסוף, אנחנו רוצים לשחק. תסתכלי עוד פעם, אני עוד פעם, יש בן אדם שהוא אומר, נכון, אני יודע שבסוף אני אפסיד, אבל אני רוצה לשחק את המשחק. סבבה, אני לא מדבר על זה. זה מסכים. אני מדבר על משהו, או כרגע אני לא מדבר על זה, אני מדבר על משהו אחר, שאנשים, יש אנשים שהם נלחמים במוות, והם אפילו סובלים כדי לא למות. זאת אומרת, הוא כאילו הולך והוא קורא את עצמו, עובד שעות נוספות והכל, למה? כדי שכשהוא בפנסיה, שאם הוא יהיה חולה ולא יהיה לו כסף לתרופות, שהוא יוכל למשוך עוד כמה שנים. זאת אומרת, שהוא לא נהנה בחיים כדי לא למות בסוף. יש בן אדם... לא שהוא לא ימות בסוף, שתחיה יותר. כן, אבל זה כבר מטופש, כי מה המטרה? המטרה זה לחיות כמה שיותר. עוד פעם, יש בן אדם... המטרה היא לחיות כמה שיותר טוב, לא כן, אבל חלק גדול מהאנשים, אצלהם המטרה לחיות יותר חשובה מלחיות טוב. לדוגמה, בן אדם שעובד ועובד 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 ויש לו, אבל הוא עובד ועובד ועובד, למה? אתה אומר, למה אתה עובד? הוא אומר, כדי שאם יום אחד לא יהיה לי, שיהיה לי. מה הוא מדבר? שאם יום אחד יהיה זקן, יהיה בפנסיה, ולא יהיה לו אוכל, או נגיד לא יהיה לו כסף לתרופות, שהוא יוכל להאריך את החיים עוד קצת. אז זאת אומרת שהוא מפספס את כל ההנאה של החיים.